se me dejó. ¡Lao! ¡Qué querido, Bujana! ¿Cuál es el hombre? עדיין מצלם? חשבתי שהפסקת. אז זאת אומרת מצלם. זה נראה לי מספיק. אחרי כשאני אעצור כאן בגלל איזה משהו. אבל את לא מבינה שאני מסריט אותך בעצם? נו. מצלם, מסריט. אחרי זה אני מעלה את זה ליוטיוב. לא, אתה לא. טוב, אז לאינסטגרם. טוב, אז לפייסבוק. טוב, אז לטלוויזיה הכללית. יאי. מה דעתך? שאתה לא תעלה את זה לשום מקום. אולי אני אעלה את זה לעולה? אתה לא תעלה את זה לכלום. את יודעת מה זה לעלות לעולה? לא, וזה גם לא כל כך חשוב לי. לא למדתם בתנ"ך? די! לא, אני שואל. די! זה וידאו. די! מצאנו מקום! ברוך בו החיים. אתה לא תעלה את זה לשום מקום. אני לא אעלה את זה לשום מקום, זה יהיה הקובץ הפרטי.